תלמוד עשר ספירות, דף היומי. אנחנו לומדים היום עמודים רמ"א רמ"ב. התחלנו ללמוד אתמול את פרק ה' בחלק ד', שבו אנחנו מבארים את האורות הפנימיים והמקיפים די הקודים. דיברנו על כך שיש י' ספירות פנימיות ו' ספירות מקיפות. יש צד פנים ויש צד אחור, יש ימין ושמאל. פנים ואחור מדבר על אור חוכמה, ימין ושמאל מדבר על אור דחסדים. היום אנחנו רוצים, או הגדרנו גם עניין של יש הבדל בין המשכה לקבלת האור. שהמשכה תלויה בעוביות הכלי, וקבלת האור תלויה דווקא בהשוואה הצורה. לכאורה היה צריך להיות שחיצוניות הכלי תהיה יותר חשובה מפנימיות הכלי. כך שאלנו בעוד א', מדוע? כי משמשת לאור הגדול. הרי אור חיצון, או אור מקיף, הוא אור יותר גדול מאור פנימי. אז אם ככה, הכלי החיצון צריך להיות יותר חשוב. כי הוא זה שמחזיק את האור מקיף. אבל במציאות אנחנו רואים שפנימיות היא יותר חשובה. אז מה יותר חשוב? מה שאני כלומר, החיצונית שבכלי אין החשיבות כל כך. הרי לכאורה צריך להיות ההפך. החשייה השנייה, שאם באמת פנימיות הכלי יותר חשובה, כך שאלנו בעוד ד' באור פנימי, את צריכה להיות נמשכת משורש חשוב יותר. למשל, מבחינת אוזן במקום מבחינת חותם. ונראה את ההמשך, ונראה תשובה לשאלות הללו. אז אומר בעוד ג' כותרת, אור הפנימי מאיר בחצי עובי דופן הכלי מצד הפנימי. ואור המקיף מצד החיצון, ועל ידי שני מאיר הכלי ומזדכך. אומר עוד ג' והתשובה בזה, לבית השאלות ששאלנו, דע כי האור כולו הוא שווה בהשוואה אחת. בבחינת אני הוויה לא שניתי, וכל השינויים הם רק בלבושים, דיינו בכלים. וכן אומר זאת בחלק א', באור פנימי עוד ב', בפרק ב'. וכאשר רצה לקנוס, אומר, ולהיות מוגבל תוך הכלי, אז האור ההוא, שאינו יכול לקנוס בכלי, נשאר מבחוץ, בבחינת מקיף. הרי אנחנו לא מדברים על האור עצמו. מה זה כשהאור רצה לקנוס? אור רוצה משהו? אור כל... הרי לא מדברים מצד האור. האור הוא בבחינת אני הוויה לא שניתי, אלא מדברים מצד הרצון. ולרצון, כשמדובר על אור מקיף, אז זה רצון שדווקא רוצה להיכנס לתוך המדרגה, אבל הוא נמצא מבחוץ. וזה נקרא מקיף. נדבר על זה למטה, יש בזה עניין חשוב. כשאנחנו אומרים, מדוע שהאור ירצה לקנוס? הרי האור רוצה רק להשפיע. אלא יש לומר, כאשר התקיימו התנאים לכניסת האור לכלי, שמסך ואור חוזר המלביש, אז נכנס, והוא גבל בכלי. אבל צריך, כשמדברים מצד הכלי, צריך לומר שרוצה הכלי לחוש את התענוג. למה שהכלי ירצה לחוש תענוג? היות והתענוג מבטא את הקשר. זאת רק בכמות שיש לו אור חוזר המלביש. אז הוא רוצה כן להיכנס. מה, כשהוא אומר אני רוצה להיכנס, דיין שהרצון רוצה שהאור הזה ייכנס, מה הוא בעצם רוצה? הוא רוצה יותר קשר. ואור המקיף הוא מאיר מבחוץ לכלי, ועובר עד חצי עובי דופני הכלים מצד חיצוניותו, ועל ידי בית אורות אלו מאיר הכלי ומזדכך. אות ה' אור פנימי.
כתוב למעלה האור כולו היה בהשוואה אחת. כלומר, שאין מבחן לאור מצד עצמו רק מבחינת הכלי. אז כל מה שנדבר מצד האורות, לא מדבר על האורות אלא רק על הכלי. עוד דבר, ולהיותו מוגבל תוך הכלי. פירוש ששיעור ההארה מוגבל ותלוי במידותיו של הכלי, לא פחות ולא יותר. אין לומר שהאור מוגבל, אלא משיג את האור מוגבל בהשגתו את האור. ככה צריך לומר. ההארה היא לא מוגבלת אף פעם. מלמעלה נותנים אין סוף. אלא השגת הכלי המשיג את האור הוא מוגבל. שהרוב יהודי מבחינת אלה במשך הקומת קטר, ואתה מבחינה ג' רק חוכמה, מבחינה ב' רק בינה. וכו'. וזה, פה הוא מדבר על הגבלה דגובה קומה. היא לפי הוביות המסך. אבל יש הגבלה על הכמות, לפי החוזר המלביש, וזה מה שקובע את הפנימי והמקיף. דהיינו, ופה צריך לעשות סדר. פנימי ומקיף לא תלוי בגובה קומה. כמעט זה מקיף. מקיף בא על מסך, לא על צמצום. צמצום קובע אם אתה בכלל לא מתעסק, אבל אם משהו מקיף לך, משהו שאתה מתעסק איתו, ואתה לא יכול לקבל אותו. מה ההבדל בין מסך לצמצום? למשל, כאשר פרצוף אב מושך אור חוכמה, ומקבל רק חלק מאור חוכמה. אותו חלק שהוא לא קיבל, נשאר כמקיף. אבל מבחינת דלת, אור היחידה, הוא לא מקיף לפרצוף אב. למה? כי הוא מצומצם מפרצוף אב. משהו שגובה הקומה לא קובע את האור מקיף. מה קובע את האור מקיף? מה שקובע את האור מקיף זה המסך ולא הצמצום. הצמצום, כשהוא אומר לי שגובה קומה, הוא אומר פה, אומר, שיעור ההארה מוגבל ותלוי במיטב של הכלי, ואחר כך הוא אומר, עובד מבחינת אלה, שערי עובד מבחינת אלה משך קומת כתר, מבחינה ג' חוכמה, מבחינה בית בינה, אבל זה לא קובע לי את האור מקיף. מה זה קובע לי? זה קובע מאיזה סוג יהיה האור מקיף, אבל זה לא קובע את המקיף. מה קובע את המקיף? המסך. זאת אומרת, אם יש לי מסך, אז המסך שקובע לי את האור חוזר המלביש הוא זה שקובע עם איזה סוג של מקיף יהיה לי. הוא לא קובע כמה מקיף. כמה מקיף יהיה קובע, כמה הצלחתי לקבל בעלמת להשפיע. אבל מדרגת יחידה היא לא מקיפה על פרצוף אב. מדרגת חיה לא מקיפה על פרצוף סג. לכן אני תמיד צריך להסתכל, לא גובה הקומה קובע לי כמה מקיף יהיה לי. וכמה שהצלחתי לקבל בעלמת להשפיע, אותו הפרש הוא זה שיקבע מה יהיה מקיף. עוד זין, למעלה כתוב. אז האור שאינו יכול להיכנס בכלי נשאר מבחוץ. זה הכלל. כל המקובל בפרצוף נקרא אור פנימי. דהיינו זה מבחינת הווה. בכל מה שעדיין אינו מקובל אלא שהוא עתיד לבוא לתוך הפרצוף נקרא אור מקיף. דהיינו עתיד. שזה הפוטנציאל הטמון באדם, או באותה ישות המדוברת. ואין סוף ברוך הוא סוד אור המקיף הראשון, המקיף רק לאק. האם הוא מקיף לאצילות אין סוף? לא. למה? כי האצילות לא אמור לקבל את האין סוף. עתיק יכול להיות מקיף, אולי, או הרחנפין, לאצילות. כי הזיווג דאקה נעשה למסך דמחנן הדלת בפה דאק, ועלה שם אור חוזר הגדול והלביש של 10 ספירות של אור שעק עד הכתר הסמוך ודבוק בין סוף ברוך הוא. הנה אור חוזר הזה כולל את אור מקיף בין סוף ברוך הוא. דהיינו המסך קובע. אם המסך על בחינה ד' אז בין סוף יהיה לי אור מקיף, אבל אם המסך על בחינה ג' אז רק מג' יהיה לי אור מקיף. זה יש לזה חשיבות גדולה, כי לא פעם אנחנו רואים בני אדם שרוצים אור מקיף, לכאורה רואים פוטנציאל במשהו שהוא בכלל לא שייך להם. וזה אחת הטעויות הגדולות של בני אדם. שמחפשים משהו שלא שייך לך. אז אתה אף פעם לא מגיע אליו. אתה נשאר מתוסכל, אתה גם לא עתיד להגיע אליו. אז אתה צריך לעשות כל מיני שינויים פלסטיים בחייך כדי להיות מה שאתה לא. אם אחר רוצה את זה ממני ואני לא זה, אז מה לי לרצות את זה בכלל? אני רוצה משהו עתידי שהוא לא אני.
בא חוכמת הקבלה ואומרת לך, יהודי יקר, מה גובה הקומה שלך? מה המסך שלך? זה תבקש. לא שלא תבקש משהו גבוה, ממה שאתה תבקש הכי גבוה. אבל אל תבקש מה שאתה לא. ברגע שאתה תבקש מה שאתה לא, על ידי דמיון קלוקל, על ידי קנאה בחומר של מישהו אחר, אז אתה טועה במקיף שלך. אתה הופך משהו למקיף שלך כשהוא לא באמת מקיף שלך. ואז אתה שואף למשהו שהוא לא אתה. על ידי מודה. מה אומרים לך? תראה, הזמר הזה הוא כזה, אז גם אתה פתאום רוצה להיות זמר. למה? אבל לך אין קול יפה. אבל אתה רוצה מאוד. אבל זה לא אתה. אתה אולי צריך להיות איש מחשבים, או רב, או מלמד, או משהו אחר, אני לא יודע מה. כמשל, כמובן, שיפה של אדם צריכה להיות, כמובן, בדרכי הדת. אז זה מה שאנחנו רוצים לראות פה. אור מקיף לפי מקומך. כי פירושו של אור חוזר הוא שיעור האור הנדחה בכוח המסך מן המלכות. ומתוך ששיעור האור הנדחה, ההוא, הוא כל ההפרש מאין סוף שהיה ממלא כל המציאות, אלק, הנבחן מאין סוף ברוך הוא לקו אחד, הרי כל אור אין סוף ברוך הוא הגדול הזה, נבחן לאור מקיף לאק. למה? כי זה הפוטנציאל, זה מה שצריך לקבל באק. להבין זה. וכן, כל ראש נבחן לאור מקיף, לעשר ספירות של הגוף שלו. כי אז בוג דרכה שבהמסך העומד בפה של ראש באותו פרצוף, הוא מעכב על אותו, על אור העליון, שלא התפשט למלכות של פרצוף ההוא. הרי כל האור שאינו נכנס בכלי מלכות, נעשה לאור חוזר המלביש לעשר ספירות של ראש הפרצוף. כאן יודע. הרי שהאור חוזר העומד בראש, כלול מכל אותו האור שאינו יכול לקנות בפרצוף, והוא הנקרא אור מקיף. אז אור מקיף אני אבדוק ואבחן לפי המקום של הראש של אותה מדרגה. אבל לא לפי ראש אחר, לפי הראש של אותו פרצוף, מצד האמת. אם בן אדם לא ינסה כל רצונו שלו, איך הוא יכול לדעת באמת שזה שייך לו או לא שייך לו? תן לך דוגמה. למשל, אתה אישה? לא, נכון? אתה איש. למה תרצה רצונות של אישה? הרי לא תהיה לעולם אישה. נכון? אתה תהיה איש. אז תרצה רצונות של איש, לא של אישה. למשל, אתה עכשיו התחתנת עם אישה מסוימת שלך ילדים, אולי זו המשפחה שלך. למה תרצה רצון של משפחה אחרת? יש דברים שברור שאתה הם לא. או כמו שאמר אותו אחד, ים ככל הגויים. הגויים כאלה גם אני אהיה כזה. אתה לא גוי, אתה יהודי. תרצה רצון של יהודי. יש לנו הרבה דברים, השאלה מה צורת המחשבה שלנו. האם אני חושב מה אני ואת זה אני רוצה, או שאני חושב מה הוא ואת זה אני רוצה, או מה הוא רוצה שאני רוצה. האם אני חושב לפי האזור שלי, האזור הנפשי שלי, שאני מחפש את המאוויים האמיתיים שלי, דרכם נדבק בהשם, או רצון של מישהו אחר? אז זה נכון מה שאתה שואל, שהדיוק הוא קשה להשגה. אני לא יודע בדיוק מי אני. אני לא יודע להצביע מה שאנשים קוראים שורש נשמתי. אבל אני כן יכול לומר שאני יודע באופן כללי, למשל שאני יהודי. או לפחות לפי תקופות מסוימות. למשל, עכשיו אני פה בכיתה. אני עכשיו בבית המדרש לומד את השיעור הזה. למה אני ארצה משהו שנמצא עכשיו בחוץ? למשל, עכשיו אני נמצא פה, אני מלוקח בכוונה מקום נקודתי. אני עכשיו בשיעור. עכשיו בבית יש משהו, או בעבודה, בעוד 3 שעות אתה תהיה בעבודה, בעבודה אתה צריך למכור עכשיו הרבה במחירות שלך. עכשיו אתה צריך לחשוב על זה? עכשיו אתה יכול למכור? אז תעזוב את זה. זה לא מקיף לך עכשיו. אותו דבר בחיים, אבל אותו דבר בנקודה הפרטית הזאת. אבל יש אנשים, לא, עכשיו הם צריכים לחשוב מה יהיה בעבודה. מה אתה, זה מה שאתה יכול להשיג עכשיו? משהו שאם אתה תחשוב עליו תוכל להשיג אותו אחר כך, לא. אז תעזוב את זה. זה לא מקיף. זה לא מקיף אמיתי. מה מקיף אמיתי? כמה אני אשיג מהשיעור הזה עכשיו? כי פה אני נמצא עכשיו. אבל לא פעם בן אדם עוסק במחשבות, עוסק באירועים, שהם בכלל לא שייכים לעניין. אבל אם אנחנו מדברים מבחינת הרעיון הכללי, כמו שהרב מקודם אמר, שבחינה ג' יחידה זה לא אור מקיף לה בכלל. אז ברעיון הכללי באמת זה כך? כן.
מה זה? אם אנחנו אומרים שזה ככה, זה לא ככה? לא, אז מהי השלמות המדוברת מבחינת רעיון? איזה מכנסיים? מה מידת המכנסיים של ילד יתום? איזה מידה הוא לובש של ילד יתום? מה? מה התשובה אבל? תענה לי. שזה שני דברים שונים שאנחנו מדברים עליהם. תלוי איזה ילד יתום, זו השאלה. לא שאלה, ביקשתי את הנמשל. ביקשתי שאלה. תשובה על השאלה שלי. התשובה היא, אני לא יודע, תלוי איזה ילד מדובר. אותו דבר פה. תלוי מי, במי מדובר. שלמות של יד זה לא שלמות של רגל, שלמות של אב זה לא שלמות של משה. שלמות של רובן זה לא שלמות של, של, של שמעון. שמעון יש לו שלמות מצד שמעון. ואם תיתן לשמעון מכנסיים של דוד, זה יהיה בשבילו הדבר הכי גרוע. ואם תיתן לדוד מכנסיים של שמעון, זה יהיה הדבר הכי גרוע. עוד חטא אומר, ועובר האור עד חצי עובד אופני הכלי מצד פנימיותו. איי, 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 איזה, זה פצצה זה. פצצה. כבר נדבר זה לעיל. שדלת הבחינות שבפה דרוש, שוב מבחינת כלי המשכה, נבחנות שם בפנימיות וחיצוניות. בדומה לדופן כלי, שיש בו דלת קליפות, זו על זו, שרק הקליפה הפנימית תהיה נוגעת ומקבלת את השפע שבה. אז הנקודה החיצונית, הקליפה החיצונית, לא מקבלת את האור. מי מקבל את האור? רק הקליפה הפנימית נוגעת באור. וכן הדבר במלכות של ראש, שנקרא פה. שמבחינה האהבה יותר, אשר שם היא נחשבת לפנימיות, כלומר לממשיכה את האור העליון. והזכות ממנה נבחנות לחיצוניות, כלומר שאין להם שום חיבור ישר באותו האור המקובל שם. איפה שם בפנימיות? אלא שהן משמשות לעומקים בלבד. ונמצא שאור פנימי קשור ומאיר רק מצד פנימיות הכלי ואינו נוגע כלל בחיצוניות הכלי. אז איפה אור פנימי נוגע? ואור מקיף, אז עוד פעם, נמצא שאור פנימי קשור ומאיר רק מצד פנימיות הכלי ואינו נוגע כלל בחיצוניות הכלי. את המשפט הזה תזכרו טוב. איפה אור פנימי קשור? איפה? בפנימיות הכלי. ואור המקיף הולך ומתגלה רק על ידי חיצוניות הכלי. אז איפה אור המקיף מתגלה? רק חיצוניות הכלי. ואין לו שום נגיע בפנימיות הכלי. ולא עוד, אלא שפנימיות הכלי המונע את האור המקיף, שלא יכנס תוך לכלי להיות, להיותו האוויות שבמסך. שהאוויות שבמסך מעכב עליו כנן. שימו לב. צריך להבין פה עניין מאוד מאוד נחמד. כל הפוטנציאל, מי זה הפוטנציאל שלנו? איזה אור? שהקיף הוא הפוטנציאל שלנו. אז הוא אומר, כל הפוטנציאל אליו צריך לשאוף, איפה הוא נראה, בחיצוניות או בפנימיות? מה? בחיצוניות. אבל לא ניתן לקבלו כפי שהוא. למה? כי החיצוני לא יכול להחזיק אותו. אחרת, לא היה חיצוניות, אלא שצריך שהחיצוניות, אלא שהחיצוניות אמורה לעורר את האדם להכין כלי כדי להיות יכול לקבל את זאת החיצוניות. ועוד צריך להבין, עוד פעם, מה אמרנו עד פה? אני רואה אור מבחוץ. אני רואה למשל עכשיו כוס תה. אני רואה את זה מבחוץ או מבפנים? מבחוץ. אור גדול. יש לי כוס תה, יש לי גלידה, יש לי מכונית יפה. מה זה אומר שאני רואה את זה מבחוץ? זה אומר שאת זה מה שאני רואה בחוץ אני לא יכול לקבל. למה אני לא יכול לקבל? זה אור. מה הבעיה? זה תענוג. יש פה גלידה, יש פה מכונית, יש פה מים, יש פה אוכל. למה אני לא יכול לקבל אותו? ואתה לא יכול לקבל חיצונית. אחר, זה לא היה בחוץ, זה היה בתוכך. אז למה אני לא מקבל את זה? אתה רוצה לקבל את זה? אתה צריך לשנות משהו. את מה אני צריך לשנות? את מה שבחוץ? לא. מה אני צריך לעשות? לעשות אור חוזר המלביש לנקודה הזאת. אז ממילא הוא יהיה בפנים. זאת אומרת שמה שמונע מהחוץ להיות בפנים, לא אם אני אקח אותו בכוח וידחוף אותו פנימה, אחרת הוא לא היה בחוץ.
אז מה התפקיד של החוץ? לעורר אותי לעשות עבודה כדי להכין כלי לדבר שבחוץ. זאת אומרת, החוץ לא מעורר אותי לבוא לקחת את החוץ פנימה, אלא מה מעורר אותי? לעשות כלי בתוכי. אז מה שמתעורר מהחיצוניות מחויב הוא שלא ניתן לקבלו כפי שחשים אותו, והוא אמור להתקבל לאחר עיבוד פנימי שלי. מה שמה? כל מה שאנחנו רואים בחוץ אי אפשר לקבל אותו. אז מה התפקיד של החוץ? רק לגרות אותי. מה התפקיד שלו עומקיף? שאני אקבל את העומקיף? לא. התפקיד שלו לגרות אותי, לעשות פעולה שאני יעשה כלי שאני אוכל לקבל. אבל אם אני אקבל אותו, הוא כבר לא יהיה עומקיף. אלא מה שאני מקבל בפנימי הוא לא מקיף. אז הוא לא חיצוני, הוא פנימי. זאת אומרת, תמיד אני צריך לקבל את החוץ פנימה, אבל כפי שהוא מופיע בחוץ, הוא אף פעם לא יהיה בפנים. אלא איך הוא יהיה בפנים? כדבר אחר לגמרי. כי הכלי שמחזיק לי את האור מקיף, בו השאיפה שלי לקבל. וזו שאיפה שהיא בטעות. ואז יוצא מצב מאוד מאוד מוזר. אתה רוצה משהו מאוד כדבר עתידי, ואת זה אתה אף פעם לא תקבל. וזה כל הטעות של בני אדם. העתידי זה גם משהו שמחוץ עלי. כל מה שנמצא מחוץ עליך, אתה אף פעם לא תקבל. מה תקבל? רק משהו שמשולב ממה שבחוץ וממה שבפנים. זאת אומרת, אם תעשה כלי פנימי, תוכל לקבל. ואז מה שבחוץ, רק אם אתה יכול להפוך אותו לדבר פנימי, תוכל לקבל. אחרת הוא לא היה בחוץ. משהו שהחוץ רק בא לגרות אותך לעשות עבודה. עכשיו, זה מאוד מאוד ברור, בשביל מה שאתה חיצוניות, רק שתגרה אותנו. האם תמיד תהיה? תמיד יהיה עומקיף. כי תמיד אתה צריך להיות מגורה, לעשות עבודה. אבל אז, אנחנו נבין טוב, שאנחנו, בטבע שלנו, רוצים את החוץ. רוצים חוץ לארץ, רוצים את הדבר שבחוץ, שיכנס פנימה, אז תיקח אותו בכוח, תחוף אותו לתוך הגוף, זה לא יעזור. אם לא תעכל אותו, לא יהיה לך כלי לעיכול שלו, להפוך אותו לפנימי, הוא לא שלך. הוא לא בפנימיות באמת. וכן חיצוניות לכלי, מבחינת אחוריים, לאור פנימי, הופכי. למה? להיותו מקטין את קומתו. אז החיצוניות מקטינה אותך. אם מקטינה אותי, צריכה לגרות אותי. להיות גדול. אור חיצון, כלי חיצון, למה הוא נשאר כלי חיצון? מה זה כלי חיצון? שאני רוצה לקבל ואני לא יכול. הוא בא על מנת לקבל לכאורה. אז איך אני אקבל את האור? אני לא יכול לקבל אותו באמת. אם אני אהפוך ויעשה כלי פנימי, אז אני אוכל לקבל את האור. איזה אור אני אקבל? אור שבא על בחינת הקשר ולא על בחינת סיפוק אישי. כשאני מסתכל על אור החיצון, אני רואה סיפוק אישי. אומרים לי, תהפוך אותו לפנימי, את האור הזה לפנימי. מה זה אור? תענוג. מה שאני רואה זה תענוג שהוא חיצוני לי. חיצוני לנקודה הפנימית. פנימיות שלי זה קשר. כי מה זה פנימיות? מה זה כלי פנימי? כלי של קשר. זה הפנימי. מה זה כלי חיצון? כלי של סיפוק אישי. מה זה משהו? כשאני מדבר עכשיו מצד הרצונות, עכשיו, אני מרגיש באור החיצון איזשהו רצון לסיפוק אישי. אני רואה עכשיו את הגלידה, מה הרצון שלי? קח סיפוק אישי מהגלידה. אני לוקח את הגלידה לסיפוק אישי, ואני לא מקבל את הגלידה. למה? כי אתה לא יכול לקבל סיפוק אישי. מה אתה יקל? למה? כי יש לי צמצום על סיפוק אישי. אז אם אני אקח את הגלידה, בשביל הרצון שיתעורר לי כרצון חיצון על הגלידה, שהוא רצון לסיפוק אישי, אני לא אקבל. אז כמובן שבודקים בטווח זמן ארוך, כי יכול להיות שבאותו רגע אני ארגיש סיפוק, אבל זה לא ייתן לי את הסיפוק שרציתי. זה יביא לי לגירעון אחר כך, לרקנות. אז מה אני כן צריך לעשות? הרצון שלי לגלידה צריך לגרות אותי. למה לגרות אותי? לרצון פנימי. מה זה רצון פנימי? רצון לקשר. אז עכשיו החיצון צריך לעורר אותי לרצון לקשר. אבל מה זה אור מקיף? אור מקיף זה רצון חיצוני. רצון חיצוני זה רצון לסיפוק אישי. רצון לסיפוק אישי צריך לעורר אותי לאור פנימי. מה זה אור פנימי? רצון לקשר. אור חוזר, כלי של אור חוזר. מה זה שכל הרצון שלי, של אור מקיף,
שהוא העתיד שלי, שהוא מגרר אותי מבחוץ, מגרר אותי לעשות כלי פנימי, דיין הוא מגרר אותי לעצור רצון לקשר, כדי שאני אוכל להתקשר. עכשיו, אם זה ישירות לבורא, אז אני מייצר קשר עם הבורא. ואני אומר, כל החיצוניות, התפקיד שלה, שאני לא אקבל אותה, אלא שתגרר אותי לעשות כלי פנימי, ואז אני אוכל, היא מגרר אותי לקשר. אז כל החיצון מגרר אותך לקשר. אז אם יהיה קשר, יהיה אור פנימי. על מה יהיה? על הרצון לסיפוק אישי? לא. על מה יהיה? על הרצון לקשר. עוד ד' לפי שהאור מקיף גדול הרבה מאור פנימי, צריכה החיצוניות הכלי שבה מתלבש אור מקיף להיות זכה ומעולה יותר מפנימיות הכלי, שבה מתלבש אור פנימי. עוד ד' ולנו צריכים שחצי הכלי שמבחוץ יאיר מחמת אור מקיף. והנה, אור המקיף גדול מאוד. מה זה אור מקיף? רצון לסיפוק אישי. ולא היה עובר הערתו להיות נבלע ומאיר תוך הדופן של הכלי. למה? כי יש הרחק והפרש והבדל גדול ביניהם. ולכן נוצר שפנימיות הכלי הגרוע ישתווה עם האור פנימי הגרוע, ויעיר זה בזה. לכן החיצוניות הכלי המעולה, יעיר בו האור מקיף מעולה, ואם לא כן, אני נשאר חיצוניות הכלי בלי הערה. מה הכוונה? אומר לנו באותת, למטה. אין האור מתלבש בכלי, אלא אם כן יש שיש ביניהם יחס של השוואה עצורה. זה הכלל. אז הכלל הזה הוא בא ושואל. בכל זמן שיש צורה ניכרת בכלי כלפי האור, מה זה שיש צורה? שיש שינוי צורה, הכוונה. כל זמן שיש שינוי צורה ניכרת בכלי כלפי האור, השינוי הצורה הזאת דוחה ומפריש את האור. ולא יכול לעבור בתוכו להיות נבלע בכלי. בשפה, בעברית, אם אין לי השוואה צורה עם המשפיע, אני לא יהנה מהאור. אני יהנה מסיפוק אישי, אני לא יהנה מהקשר. אז הוא לא יהיה נבלע בכלי. וזה אומר כי יש הרחק והפרש גדול ביניהם. כלומר, ששינוי הצורה הוא המבדיל והמחריק בין הרוחנים. כמו שנדבר לאל. זה ברור. עכשיו אומר, באות י'. ולכן נוצר שפנימיות הכלי הגרוע ישתווה עם האור פנימי הגרוע. כי כל קוד לא... ושבחו של האור פנימי הוא בעוביות הגדולה יותר. והגרוע יותר. ונמצא על כן שפנימיות הכלי, שיהיה יותר וגרוע יותר, היא משתווה ממש לגודלו של האור פנימי הגרוע מאור מקיף. זאת אומרת שאין האור מתלבש בכלי, אלא אם כן יש ביניהם יחס של השוואה עצורה. אז יוצא שהאור פנימי הוא גרוע. אז יוצא שפנימיות הכלי היא גרועה מחיצוניות הכלי. במה הוא עונה לנו על זה? הוא שאל שאלה, אם באמת הוא אמר, היה צריך להיות שחיצוניות הכלי תהיה יותר חשובה מפנימיות הכלי. כי משמש לאור הגדול, אבל אנחנו רואים ההפך, שהפנימיות יותר חשובה לנו. ועוד שאל ביקושי הבית, אם פנימיות הכלי חשובה יותר, הרי צריכה להיות נמשכת משורש חשוב יותר. אז למה זה בהפך? שחיצוניות הכלי יהיה משורש נמוך יותר. אם הפנימיות היא חשובה יותר, אז שתהיה מבחינה זכה יותר. למה זה בהפך? יוצא שאם פנימיות הכלי מבחינה ד' מצד המשכה, וחיצוניות הכלי מבחינת א' או שורש או ב', פה הוא נתן דוגמה של ב', אז זכורה יותר חשובה. אז למה יותר חשובה? הרי הפנימי יותר חשוב לי. זהו שאל. טעם ב' אומר, לכך שהאור מקיף גדול יותר, אני קורא את
את התקף לא למדנו. וכן, חיצוניות הכלי המעולה יאיר בו מקיף המעולה. כי הוא הכוונה חיצוניות הכלי, נשלל לגמרי מבחינת טוביות הכלי, אני צריך להמשכת האור, שלא נוהג באור מקיף, ועל כן אין לו יחס, רק מבחינה הזקה יותר שבכלי. למה? כי לא, אין לו תפקיד למשוך את האור. כשאני מדבר רק על עניין של המשכה, אז פנימיות הכלי יותר חשובה. למה? לצורך המשכה. בשביל שתהיה לו עם היחס של השוואה הצורה, עדיין אני צריך להתלבשות האור. לכן אם הוא זך מאוד, זה כלי זך, הוא לא צריך המשכה, הכלי הזך. הוא רק צריך להיות בקשר עם האור מקיף, שהוא במילה גדול יותר. לכן האור מקיף יש לו יחס רק לבחינה הזקה שבכלי. כי להתלבשות אור צריך השוואה צורה. אז אם אני אומר, אם נצייר את זה כך, שלמשל זה הכלי שלי. והאור מגיע מפה. זה מבחינת שורש א', ב', ג' וד'. פה האור מקיף נוגע בשורש. הוא שואל, מבחינת ד' היא עבה מאוד. וכדי שיהיה כלי חיצון עכשיו, כלי חיצון שמלביש על האור מקיף, אם האור מקיף הוא גדול, אז הוא חייב להיות עם כלי שבהשוואה צורה איתו. לכן האור מקיף שהוא גדול, לא יכול להיות בהשוואה צורה עם בחינה ד'. אבל זה כשאני מדבר רק על כלי המשכה. מצד אחד, אני צריך מבחינה ד' כדי למשוך אור גדול, אבל איפה האור ייגע? האור ייגע רק בכלי הזך יותר, כי צריך השוואה צורה. אבל פנימיות זה אחרת. בכלי פנימי נראה אחרת. אבל פה, בכלי חיצון, האור מקיף חייב להיות בכלי החיצון שהוא שורש, או א' או ב', ככל שהוא יותר עבה, ככה מקיף יהיה לא יותר קטן. למה? כי כדי לקבל את האור צריך השוואה צורה. נראה הלאה. תא ב', אות ה', אני קורא כותרת של אות ה', תא ב' לכך שהאור מקיף גדול יותר נמצא בחיצוניות הכלי, ששם הכלים זקים יותר. אם חיצוניות הכלי לא הייתה זקה, לא היה אור מקיף, יכול להתחבר עם אור פנימי. גם לסיבה אחרת, והיא קרובה לסיבה הראשונה ממש. וכי הנה, אור מקיף, חשקו ורצונו להתחבר עם אור פנימי. מה הכוונה? רוצה להיכנס למדרגה. הכוונה, רוצה להפוך את הרצון, סיפוק אישי לרצון, לקבל מנת להשפיע, שזה מתבטא מטבור ולמטה. ולכן, אם חצי הדופן של הכלי, מצידו הרצון לא היה זך יותר, לא היה עובר בו אור המקיף. והאור פנימי חסר מלקבל בו אור המקיף. דיין את הקשר עם האור מקיף. אומנם בהיות חצי הכלי של דופן החיצון זך, אז יש יכולת באור מקיף לעבור את חצי עובי הפנימי של הדופן וללחוץ עליו, ואז מאיר זה בזה, ואז הם יכולים להקיס זה בזה, הפנימי והמקיף, אף על פי שחצי הפנימי של הדופן לא יהיה זך. אין בזה חשש, כי הפנימי עובר או מאיר בו עד חצי עוביו הפנימי, אף על פי שאינו זך. יוצא עם כך שיש קשר בין האור מקיף לפנימי, בין הרצון לקשר לבין הרצון לסיפוק אישי. זה מבחוץ מגיע עד הדופן, עד חצי הדופן החיצון, וזה מהפנימי מגיע עד חצי הדופן הפנימי. ואז הם נפגשים, יש איזושהי נקודת קשר ביניהם, שבקו זה מתבטא בטבור, ובחיצוני ובפנימי זה מתבטא בדיוק בנקודת האמצע, שבו אני לא יכול לחוש את זה מבפנים,
אבל אני יודע שזה מבחוץ. זאת אומרת, האור הוא אחד. אז צריך לראות את החיבור בין אור פנימי לאור מקיף. אם לא היה חיבור, אז זה היה מנותק אחד מהשני. ואז לא הייתי יודע על פי הפנימי מה אני רוצה עוד. כנה אור מקיף, חשקו רצונו להתחבר עם האור פנימי. אומר, כלומר שחושק להתלבש בפנימיות הכלי. אולי ביחד עם האור פנימי עד כמה שאפשר לו. והוא מפני שסופו, מה זה סופו? לעתיד לבוא, הוא להתלבש לגמרי בכלי. אבל אז לא יהיה חיצון. משמע שפועל נגד עצמו. ואור מקיף פירושו, העתיד להתלבש בכלי לאחר מכן. כתוב אצלכם לאחר מכן או לאחר מכאן? אני רוצה להיות לאחר מכן. דהיינו באפשר זמן עד גמר התיקון. דהיינו? מה זה להתלבש? שצריך להפוך את הרצון של סיפוק אישי לרצון לקשר. לא חוזר המלביש. עוד מהם, ולכן אם חצי הדופן של הכלי מצידו החיצון לא היה זך יותר, אומר, אם הוא מוסיף בזה לדייק, שאם לא היה לו החיצוניות הזך יותר המותר לו מקיף, אז לא היו מקיפים יכולים לעולם להתלבש בפרצוף אפילו משהו. זאת אומרת, הם לא היו לוחצים. אם לא היה לך תפיסה ורצון והשתוקקות לחיצון, לא היה מה שיגרה אותך לעשות עבודה. כי לא היה עובר בו אור מקיף, והיה אור פנימי חסר מלקבל בו אור מקיף. וטעם הדבר, כי אור פנימי אפשר תמיד ממעלה למטה לגוף. רק מבחינה שכנגדה בראש. למשל, האור פנימי זה מלכות הגוף, אפשר מלכות הראש. שמבחינה דלת כמותה. ואור פנימי זה כלי דזיר על פין דגוף. אפשר מבחינת החותם של ראש, שהיא מבחינה ג' כמותו, והאור פנימי זה כלי בין הדיגוב, נמצא מאוזן לראש, ובית מבית וכו' על דרך זה. אמנם האור מקיף, נמשך תמיד מהספירה של למעלה מהבחינה שכנגדה. למה? קודם מסביר. אפשר האור מקיף זה מלכות דגוף, היינו מצפים שהוא ימשך מהבחינה שכנגדו מהמלכות של ראש. הוא אומר לא כך. ממי הוא נמשך? מהחותם, שבחינה ג'. והאור מקיף של החותם, דהיינו, של בחינה ג', מאיפה נמשך? בחינה ב'. ויכולי על דרך זה, וזהו בהתפשטות על הבדי הקודים, שהמסך שבא במלכות הוא בחינה ד'. ובהתפשטות ב' שהמסך שבמלכות מבחינה ג' נמשך אור פנימי למלכות ה' מן החותם שהיא גם כן מבחינה ג' כמותה. והאור מקיף למלכות ה' נמשך מלמעלה מן הבחינה שכנגדה. דיינו מן האוזן שהיא מבחינה ב' וחולה על דרך זה. מובן אתה היטב אשר המלכות אינה יכולה לקבל אור מקיף זולת, כי אלא בחינת כלי, גם כן מלמעלה מהבחינה שכנגדה שבראש, שקנתה זאת, על ידי עלייתה לזעיר אנפין. כמו שנדבר לפנינו, זעיר אנפין מן האור אוזן שמאל וכו', כלומר בפרצוף העם, שהמלכות שלו היא בחינה ג', צא פנימיות הפה מחותם, שהיא בחינה ג', וחיצוניות הפה היא למעלה מבחינתה, דהיינו מבחינה ב' שהיא האוזן. הוא אמר שצריך להיות יחס בין מקיף לפנימי. זאת אומרת, אם יש לי מלכות שהיא פנימית, היא חייבת לקבל מבחינה שהיא חיצונית לה. מה חיצוני לדלת? ג'. זאת אומרת שאם דלת רוצה אור פנימי, היא צריכה שג' יהיה מקיף לה. שהאור מקיף שלה חייב להיות במדרגה מחוץ עליו.
כי אם הוא מבחינה ד', אז יתקבל אותו בפנימיות. אבל אם זה אור גדול, אז הוא חייב להתקבל באיזשהו כלי זך יותר ממנה, כי לכן הוא מקיף. לכן הוא עוד לא נכנס פנימה. ואז יוצא שבחינה ד', בהתפשטות א', אני מדבר, מקבלת מהמדרגה שמעליה, מג', וג' מב', כי צריך להיות משהו במדרגה מעליה. מי זה ג' בהתפשטות א'? הנקודה הג'. היא תקבל את העומקיף שלה מב' וכן הלאה. כשבא מהתפשטות ב', אז כל המלכות נמצאת במקום החותם. למה? כי בסדר זה בוגע מבחינה ג'. אז מאיפה יהיה האור פנימי שלה? של המלכות שנמצאת עכשיו בחותם, מבחינה ב'. למה? כי העומקיף תמיד בא בנקודה חיצונית. מה זה אומר? הוא לא אמר לנו. אבל כל מה שהוא רוצה להצביע לנו, שהיחס בין המקיף לפנימי הוא יחס של זך ועווה. ותמיד המקיף נמצא בחלק הזך, והפנימי בחלק היותר עווה. זה מה שהוא רוצה להצביע לנו. זאת אומרת שהחלק הזך מדפיס אור גדול יותר. יוצא, כי אם זה לא היה ככה, וזה הרעיון, אם האור החיצון לא היה תופס, לא היה מדפיס אור גבוה יותר, דוגמה, למשל, אם האדם היה עייף ורוצה לישון, והתענוג שנדמה לו שהוא מקבל מזה יותר גדול, לא היה יותר גדול מזה שהוא רוצה ללמוד, אז הרצון לשינה לא היה אור מקיף לו. בגלל שהרצון לישון עכשיו מקיף לו, דהיינו, הוא חייב להיות יותר זך, יותר גדול מבחינתו משהו תופס, ממשהו ילמד עכשיו משהו. אז זה מאפשר שיהיה פה משהו שמאמן אותו. כי אם זה לא היה מנקודה חיצונית, לא היה מה שמאמן אותו, הוא לא היה יותר גדול. אם זה לא יותר גדול, אם המשקולת לא גדולה עליי, היא לא קצת יותר ממה שאני יכול לשאת, אז אני לא מתאמן. צריך להיות משהו שהוא קצת קשה לי. אם הוא לא קצת קשה לי, אז אני לא מתאמן. אז הוא חייב לבוא מבחינה יותר זקה. אז ד' חייב לקבל מג' חיצון. הוא לא יכול לקבל ממנו עצמו. הוא לא מאמן את עצמו. רק משהו שיותר קשה לו מאמן אותו. למרות שהוא לא יכול לקבל את הדבר הזה לתוכו. ברגע שזה יהיה כבר בתוכו, הוא יצטרך משהו עוד יותר קשה ממנו. וכן הלאה. ולכן כשבן אדם אומר, אבל אני מאוד רוצה את זה. זה אומר שאתה צריך להתאמן. מה להתאמן? לבנות את הכלי, לא לאכול את המשקולת. לא לקבל את האור מקיף. לא זו המטרה. המטרה שהאור מקיף יהיה חזק, שיגרה אותי ויגיד, אבל אני לא יכול לקבל אותו. אז אני מבין, אני צריך להתאמן. איזה תפוח טעים. אבל צריך לקבל את התענוג הזה, זה גדול עליי. צריך להתאמן, לעשות כלי, וכן הלאה. לכן, המקיף חייב להיות במקום יותר זך. זה מה שהוא בא להסביר לנו. כי הוא חייב להיות במקום שיש לו שבעת צורה עם האור. הוא חייב להיות במקום זך יותר, כדי שיוכל לגרות אותי לעבודה. אחרת הוא לא יגרה אותי לעבודה. יש לי את הפנימי שהוא מספיק גדול, אז החיצון לא יגרה אותי. אז אסור שנרצה את החיצון יותר מהפנימי, למרות שאני לא יכול לקבל אותו. אחרת זה לא יגרה אותי לעבודה. שאלה ראשונה. מה ההבדל מבחינת הזמנים בין אור פנימי לאור מקיף? ומדוע? שאלה שנייה. מדוע אור מקיף חייב להיות גדול מאור פנימי בשל תפקידו. אגב כך, הסבר מה תפקידו העיקרי של אור מקיף. שאלה שלישית. למרות לשון הכתוב, האם אור מקיף נכנס פנימה לתוך המדרגה? הסבר נמק הרחב ובער. תודה רבה. עד כאן היום, תודה רבה.